אני חושב שאם יש משהו שמאפיין אותי זה פאזל של הרבה מאוד דברים במהלך החיים שלי, במהלך הלימוד שלי, מרוחני ועסקי, בין שמיים ובין הארץ. והסגולה שאני רוצה לדבר איתכם עליה היום זה עין טובה, להסתכל על הכל בעין טובה. עכשיו זה מדהים, כי כשיש לך נחישות וכשיש לך חמלה, הרבה יותר פשוט להסתכל על הכל בעין טובה. כי אתה ממש משתמש בנחישות שרמי הציג אותה ובחמלה כדי להבין כל דבר ודבר, איזה טוב יש בו מאחורי, איזה דבר טוב מסתתר מאחורי זה. עכשיו זה יכול להיות בכל דבר, זה יכול להיות באנשים שסביבנו, באנשים שמולנו, זה יכול להיות בכביש, זה פתאום לחפש רגע את הפרשנות הנוספת הזאת. רגע, אולי הוא ממהר כי אשתו בבית יולדת והוא צריך לקחת אותה לבית חולים וחיים מגיעים לעולם. או זה פתאום להסתכל רגע בעין טובה, אולי הבת שלי מתנהגת בצורה כזאת בגלל שיש איזשהו משהו שהיא רוצה ממני. וזה גם נכנס גם אם מסתכלים פנימה, ב-NLP אנחנו אוהבים להגיד, וזו הנחת יסוד כזאת, שמאחורי כל התנהגות מסתתרת כוונה חיובית. ומאחורי כל מה שקורה בעולם הזה מסתתרת כוונה חיובית. כל מה שאנחנו צריכים זה רק להיות נחושים כדי להשיג אותה, כדי לראות אותה, כדי לראות את הטוב בכל דבר שקיים וישנו בעולם הזה. רבי נחמן, שזה גם אחד הדברים שאני אוהב, יהדות, ככה היה אומר, לשפוט כל אדם לכף זכות, גם הרשע הגמור ביותר. כי ברגע שאתה מעלה אותו בכף זכות ואתה מסתכל על הנקודה הטובה שמתקיימת בו, אתה בעצם מסתכל על הנקודה הטובה שמתקיימת בך, ואתה מעלה אותו ואותך בדרגה הרוחנית מעלה-מעלה. והסגולה הזאת היא כל כך, כל כך, כל כך עוצמתית, כי יש מזה אפילו, בואו נסתכל קצת יותר למעלה, אומרים שאין ייאוש בעולם כלל, וכל מה שקורה, אבל כל מה שקורה הוא לטובה. כולל כל המאורעות הקשים שאנחנו עוברים בתקופה הזאת, ולכו תסבירו את זה לאנשים שחווים מציאות כזאת איומה. ובפרספקטיבה של הרגע הזה, או בפרספקטיבה של סערת רגשות כזו או אחרת, לפעמים קשה לראות, אבל אם מתרגלים את זה בנחישות, ובחמלה ובאהבה, אפשר לראות את הטוב בכל דבר, בכל דבר שקורה לנו. כי אין באמת רע יורד מלמעלה. אין באמת באמת שום דבר רע שיורד מלמעלה, הכל באמת טוב. וזה באמת תרגול, כמו שאמרו חבריי לפני, כמו שצריך לתרגל את הנחישות וצריך לתרגל את פתיחת הלב, צריך לתרגל וכדאי ורצוי לחפש את הטוב מאחורי כל דבר, מאחורי כל התנהגות שלי, מאחורי כל דפוס מחשבה שלי, מאחורי כל דפוס הרגשה שלי, מאחורי התנהגות של האחר שמולי כרגע. יש שם משהו חיובי שמסתתר, וברגע שאני מצליח רגע לצאת אפילו מתוך עצמי, כי בתוך עצמי באים באמת כל הקולות שאנחנו רגילים אליהם, וכל המחשבות של מה לא בסדר, ואיך הוא מתנהג אליי ככה, והאגו צועק, לא, לא רוצה שיעשו לי את זה, לא רוצה שיתנהגו אליי ככה. רגע, תחכה שנייה, אגו, תודה שאתה פה, ממש תודה רבה שאתה פה, אבל תחכה שנייה רגע. בוא נחפש רגע מה הדבר הטוב, מה הוא באמת רוצה. איזה רגש הוא מעביר או היא מעבירה לי? מה באמת קורה פה בסיפור הזה? מה השיעור שלי? אחד הדרכים שאני מצאתי לנכון זה לשאול את עצמי בעצם איזה שיעור מסתתר פה בשבילי בסיטואציה. איזה לימוד או איזה, אפילו הייתי אומר ניצוצות קדושה מסתתרות לי פה בסיטואציה כדי שאני אוכל להעלות את כל הסיטואציה הזאת בקדושה ולקדש אותה ממש. וזה על ידי חיפוש וראיית הטוב. ובכל דבר יש טוב. בכל דבר שקורה ונראה לנו שהוא גם לא טוב, תמיד יש טוב. גם בדיבור שלי אל עצמי, דרך אגב, שזה משהו שלא כולם ערים אליו ביומיום. איך אנחנו מדברים לעצמנו, שזה בעיניי הדבר שהכי משפיע על החיים שלנו. זה איך אנחנו מדברים לעצמנו, זה קורה לנו בצורה כל כך אוטומטית, שלפעמים אנחנו לא שמים לב. ואם אנחנו רגע נשפוט או נסתכל על כל מה שקורה בתוכנו לבין עצמנו, בעין טובה, גם אם דיברנו עלינו לא יפה, אנחנו נוכל לשים לב לזה, נוכל להבין מה קרה שם, נוכל להבין וללמוד איך לדבר פעם הבאה בצורה אחרת. זה כן מצריך נחישות, כדי לדעת להתמיד, לחפש תמיד את העין הטובה בכל דבר שקורה לנו. זה כן מצריך חמלה, כדי להבין שאנחנו אנושיים, שאנחנו גם יכולים להתעצבן, ואנחנו יכולים להתרגז, ואנחנו יכולים לטעות, אבל זה עדיין בסדר. אם מסתכלים על זה בעין טובה,
זה מאוד טבעי לטעות ולהתעצבן ולכעוס ולהתייאש ולהרגיש את כל קשת הרגשות. הרי לא בשביל זה באנו לפה, לעולם הזה? לחוות את כל קשת הרגשות של האהבה על כל תדריה, מהנמוך ביותר עד הגבוה ביותר, זה זכות גדולה. אנחנו לא יודעים מה קורה אחרי או בעולמות אחרים, אנחנו יודעים שפה אנחנו יכולים להרגיש. וברגע שיש לנו את הזכות הזאת להרגיש, זה רק לחפש איזה טוב מסתתר פה, מאחורי מה שאני מרגיש. איזה טוב מסתתר מאחורי מה שאני חווה, מאחורי מה שאני שומע, מאחורי כל סיטואציה, מאחורי כל דבר. והסגולה הזאת היא ככה שינתה לי את החיים ברגע שהצלחתי להבין את זה. זה גם בא לי מהעולם ה-NLP וגם מהעולם הרוחני דתי קצת, ואני מחבר את זה מאוד בחיים שלי, וממש מחפש מה הטוב שמסתתר כאן ועכשיו. תודה.